היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. אז ככה פתחתי את הבוקר שלי, עדיין לא התארגנתי כמו שאתם רואים. מנשנשת לי. שנייה, רגע. לא. למה נתקו לי? אוקיי. בדיוק כתבתי לכם כל מיני רעיונות לסרטונים, כל מיני דברים שבא לי לצלם, פרויקטים שבא לי לעשות, ותכננתי את הלוז שלי להמשך השבוע והחודש. אני חייבת להודות שתקפה אותי מפלצת ההשראה. תודה רבה, איזה כיף. אם יש דברים שאתם רוצים שאני אדבר עליהם, דברים שאתם רוצים לראות ממני בסרטונים, ולוגים, מוזמנים תמיד לכתוב לי. אני קוראת את התגובות שלכם. טוב, מסתבר שזה השליח. תודה רבה. יום טוב, תודה. אופה. אומייגאד. המשלוח הגיע ממאסטר שף, וכמו שאתם רואים יש כאן מלא אוכל, זה גם מקוקי, יש כאן מלא טונה. אני שונאת טונה, אבל ניקיטה מת על טונה. מה איתכם, אתם אוהבים טונה? תודה רבה, אני בהלם. יש עדיין מלא דברים שאני רוצה ללמוד לבשל, אז תכתבו לי אילו דברים הייתם רוצים שאני אבשל בבלוג, ואם יש לכם מתכונים, זה עוד יותר טוב, אני אשתמש במתכון שלכם. אני חייבת להודות שאני ממש מתלהבת מהארגז הזה. מעץ, יכול להיות ממש שימושי. טוב, זה הזמן להתחיל להתארגן. האמת שאמרתי לכם את זה כבר מלא פעמים, אבל מה שנותן לי מוטיבציה זה באמת להתלבש ולא להישאר עם הפיג'אמה. טיפה להתאפר, טיפה להסתרק, כאילו להסתרק מן הסתם כל יום, אבל לא משנה. טרנזישן, 3-4 ו... וואו, איך עשיתי את זה? אומייגאד, ממש קסמים. תגידו, גם לכם בגדי ספורט ממש נותנים לכם מוטיבציה? אני עכשיו עם הטייץ של מלאיה, שזה המותג של טל כהן. אני חושבת גם שאני אחליף את הנעלי בית לנעלי ספורט, כי בא לי עוד יותר מוטיבציה. עם נעלי בית זה כזה, לא יודעת. מרגיש לי שאני עדיין בבית, למרות שאני כן, אבל הבנתם. אגב, מאז שעברתי לגור עם ניקיטה, אז אנחנו כבר לא מסתובבים. מה זה אנחנו? אני לא מסתובבת עם נעליים בבית. ניקיטה מאז ומתמיד לא היה מסתובב עם נעליים בבית, חינוך מהבית. אבל אני כאילו אין לי בעיה להיות עם נעליים בבית. נכון שזה מלכלך את הרצפה, אבל בסוף שוטפים את הרצפה. זה אחד מהדברים שאימצנו לעצמנו כשבעצם עברנו לגור ביחד. אבל עכשיו בא לי לנעול נעליים בבית. חייבת להודות שמאז שהפסקתי לנעול נעליים בבית, אז פתאום זה מוזר לי. בבית של ההורים נגיד, הייתי קמה בבוקר נועלת נעליים. יש גם אצלכם חוק כזה שנעלי בית נועלים בבית ונעליים נועלים בחוץ. אז כמו שאני אוהבת לעשות, בוא נתחיל את היום עם הרמת רגל המוזרה הזאת. סתם, יאללה. אז מי שצופה קבוע בוולוגים כבר יודע שאני עושה את הדבר הזה פעם בכמה חודשים, שזה בעצם לסדר את החדר מקלחת וגם את כל המוצרי טיפוח. יש לזה פלייליסט שלם של כל הוולוגים שעשיתי, אני אשים לכם בתיבת מידע למטה קישור. בוא נגיד שנהיה ממש מבולגן. החלק של ניקיטה, שקצת השתלטתי לו על זה. החלק שלי. מה זה? עזבו שזה מבולגן, יש כאן מלא מוצרים שכבר סיימנו לגמרי. כאן יש מלא דברים שאנחנו לא משתמשים וחבל סתם להשאיר. כאן אותו דבר, טיפה לבלגן. במקלחת אני צריכה לבדוק במה אנחנו משתמשים ובמה לא. אגב, אני לא יודעת אם הראיתי לכם, אבל הוספנו לכאן עוד מתלה בשביל המגבת פנים של ניקיטה. זה הצד שלו, וכאן זה המתלה בשביל המגבת שלי. ושני אלה זה בעצם מתלים למגבות הגוף. הארגז הזה הגיע בול בזמן. אני אשתמש בו היום. אומייגאד, זה מ... מה? לא, למה? נו, באמת. אוף. זה לא כזה איכותי כמו שחשבתי. למה אבל? אני מרגישה כמו גרי המבורגרי. למה? אופה, הצלחתי. נו באמת, זה כל שם מתפרק. יש, יש, יש. זה מאיקאה, אבל כמו שאתם רואים זה לא משתלם כי זה מתפרק. אז יש לי כאן כל מיני קופסאות יחסי ציבור ששלחו לי. אני עכשיו בעצם אקח את כל המוצרי טיפוח ששלחו לי ואשים אותם במקלחת ובעצם לנסות ולראות מה אני אוהבת. זה משלוח שהגיע אליי מפיקסי של חול. הם אפילו כתבו לי מכתב באנגלית. ויש כאן כל מיני מוצרי איפור שלא ידעתי שיש להם איפור בכלל. ומוצרי טיפוח.
וואי, המארזים של טוני מולי תמיד כאלה חמודים. תמיד שמשהו מגיע באריזה יפה וכזאת קשיחה, אז אני תמיד שומרת אותה ומשתמשת בה. נגיד את הקופסה הזאת אני אמחזר, אבל את זה אני אשמור אצלי. טוב, אז זה הכל. אז עכשיו אני הולכת פשוט לקחת את כל המוצרים, להוציא הכל ולשים על הרצפה, זה מה שבדרך כלל אני עושה. מה שמזכיר לי שבילי אייליש הוציאה אלבום חדש, אז עוד לא הקשבתי לו, אז בוא נקשיב לו תוך כדי. יצא לכם להקשיב לאלבום החדש שלה? כאילו אהבתם או שפחות? כי שמעתי שזה סגנון אחר ממה שבדרך כלל היא עושה, אז מעניין? אני זורמת. יאללה, בוא נתחיל. אלו כל המוצרי טיפוח, גם שלי וגם של ניקיטה. אני יודעת שזה נראה ממש רע, אבל אל תדאגו, אני כבר הולכת לסדר את כל הבלגניישן הזה. חלק מהמוצרים אני וניקיטה לא משתמשים, וכנראה שגם לא נשתמש בעתיד. כן, יש כאן הרבה מוצרים שהם סטוקים, בעצם מוצרים שאנחנו אוהבים אותם, אז אנחנו קונים אותם שוב. אגב, יש כאן גם מלא מוצרים שפג תוקפם. תשימו לב שעל כל מוצר מופיע לכם כמה זמן מאז שפתחתם אותו, הוא בעצם תקף. אז נגיד כאן, כמו שאתם רואים, רשום 12 חודשים. במשך שנה אני יכולה להשתמש במוצר הזה. כאן רשום 6 חודשים, שזה חצי שנה. יש כאן גם מלא מוצרים שסיימנו, וכמובן שזה הולך למחזור, כי גם בקבוקים הם מחזרים, כמובן. בארגז הזה אני אשים את כל המוצרים שאני רוצה לשמור לנו, ובקופסה הזאת, מוצרים שסיימנו, ובקופסה הזאת אני אשים את כל הדברים שאני אביא לאנשים, שהם בעצם חדשים לגמרי. אגב, הרבה מהמוצרים כאן זה מוצרים שנשלחו לי לסקירה. אני כן תמיד אהבתי טיפוח ואהבתי לקנות מוצרי טיפוח, אבל אני חייבת להודות שלפני שהייתי יוצרת תוכן ויוטיוברית, אז לא הייתי משתמשת בכל כך הרבה מוצרים. ומאז שהפכתי להיות בעצם יוצרת תוכן, אז כל מיני יחסי ציבור התחילו לשלוח לי מוצרים לסקירה. וכמו שאתם רואים, זה חלק מהתוכן שלי, גם לנסות מוצרים, גם להמליץ, גם לא להמליץ. תמיד חשוב לי לשמור איתכם על גילוי נאות, ואני ממש לא באה ממקום של להשוויץ, להפך, אני פשוט באה ממקום של אני מודעת לזה שזה יותר מדי, אבל זה חלק מהעבודה שלי, כאילו זה חלק ממה שאני עושה ביום יום, לנסות כל מיני מוצרים. מעניין אותי לשמוע מה המוצר טיפוח שאתם הכי אוהבים, של איזה חברה ומה זה, ומה המוצר טיפוח שאתם הכי לא אוהבים וכאילו לא ממליצים לאף אחד להשתמש בו. כמובן שאתם יודעים שכל מוצר עובד על כל אחד בצורה אחרת. יש מוצר שיכול לעבוד לכם אבל לא יכול לעבוד לבן אדם אחר, וגם יש מוצרים שיש בהם רכיבים שהם לא טובים, ככה שתמיד כדאי לכם גם לקרוא מה הרכיבים. הנה, תמיד מאחורי כל מוצר רשום כאן ingredients, שזה בעצם הרכיבים. אם אתם נגיד לא יודעים מה זה אומר באנגלית, לכו לגוגל, תעשו לזה תרגום, תקראו את ההגדרה. אחרי 100 שנה סיימתי למיין. טוב, אז כאן בעצם זה כל המוצרים שאנחנו הולכים לשמור לעצמנו, וכאן בעצם יש את כל המוצרים שכבר סיימנו, גם הולך למחזור. וכאן זה בעצם מוצרים חדשים שלא יצא לנו להשתמש בהם, אז כל זה אני אביא לאחיות שלי. ועכשיו זמן לנקות. אז כמעט שברתי ציפורן! אמא, זה כאב. בקיצור, זה קצת צבר לכלוך. אני עושה לכם קצת ASMR של ניקיון, אבל יוצא לי די כושל. מלוכלך ו... אופה, נקי! אוקיי, עכשיו אני הולכת להכניס את כל המוצרים למגירות. מי חזר מהעבודה? שלום לך! שלום. איך היה? בסדר. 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 יופי, עכשיו אמא שלי לא תכעס. היא שואלת אותי, היה כיף בבית ספר? אני אומרת לה, כן. אז היא אומרת לי, כן, לא כן. אתה מבין? כן זה מה בספרדית, נכון? כן.
כן, נכון. טוב, עכשיו אני סתם מתנהגת כמו אמא שלי, מתנצלת, לך תעשה את דבריך, המסכן, רק חזר מהעבודה, ישר קפצתי עליו. אז זהו, סיימתי לסדר, אז כאן שמתי את כל המוצרים שאנחנו משתמשים בהם ביום יום. כאן זה כל המוצרים של ניקיטה, סידרתי מושמוש, גם המוצרים שלי, עכשיו זה לא נראה כאן מבולגן, אתם זוכרים איך זה היה לפני כן? מגבות, ובמקלחת שמתי את המוצרים שהם בדרך כלל המוצרים שאנחנו משתמשים בהם. כאן זה נראה הרבה יותר מסודר. כאן זה בעצם כל הדברים החדשים, זה הסטוקים שלנו וגם הדוגמיות, וכאן זה מוצרים שאנחנו גם משתמשים בהם ביום יום, וכאן זה פשוט השירותים. כן, לא מרגש. אז זה הסיור מקלחת שלנו, סוף סוף סידרתי הכל, וביי, לא בא לי להיות כאן יותר. השעה כבר עוד שנייה 7, אשכרה הייתי שם כל היום. 24 שעות צ'ק. ממש, 24 שעות מסדרת את המקלחת. וואו, זה מקלחת אמורה להיות מסודרת. כן, ממש מענה. אז לפני כמה ימים הכנתי את השניצלים האלו, ובא לי לנסות טורטיה עם שניצל, ואני אוסיף גם את הקטשופ מיונז הזה, וניקיטה הכין מרק סופר טעים, זה מה שהוא יאכל עכשיו. מבשלים עם מיכל, סתם לא. טורטיה אחת, ואני פשוט אפנק בקטשופ מיו, ככה. מוש מוש, הגזמתי. ואני אקח את השניצלס, ים ים ים. אני פשוט צריכה לגלגל, או לא ממש, פשוט לקפל את זה. ככה זה נראה. לחיים. רוצה איתום? כן. טעים. בטבון. נכון? טיל. וואו. טעים. אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה וולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה ממש עוזר לקדם את הוולוג. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו מה אתם מעדיפים לאכול, טורטיה עם שניצל או מרק. טוב, רוב הקהל יבחר בטורטיה בשניצל. טוב, אנחנו מקווים שנהנתם מהוולוג ושיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביוש. ביי ביי.